לעשות כמה שהוא רוצה, אבל פשוט זה לא מעלה לי כאילו, אז נעשה לו. אז הוא ביקש שתי ירוקים, סגול אחד וארבעה ורודים. אז בואו נתחיל מהסגול. אז יש לי את הקוביה, את הכדור, הייתי בין קוביה לכדור. הוא אמר לא, הכל חייב להיות סגול, כי הוא רוצה סגול אחד, אז בסגול הוא אמר לא חייב הכל סגול, אבל בסדר, תעשי רק. אז בסגול, יש בסגול, אז למטה, לא משנה, אז סגול אחד, למטה זה סגול חזק, כאילו ההפך זה סגול חזק, אז זה אחד, סגול, נמשיך לארבעה ורודים, אז נעבור לשתי ירוקים. טוב, אז קודם נתחיל בשתי ירוקים, כי אין כוח כבר אני רואה ירוקים. אז יש לי קוביית קרח של סטיץ', אז זה אחד. אוקיי, זה אחד. כאן. ושתיים בירוק, כף רגל מיני. יש לי עוד מלא, אז פשוט הוא ביקש שתי ירוקים, אז נעשה. טוב, אז הוא ביקש עכשיו 4 ורודים, והוא הוסיף גם כחול אחד. הוא לא רוצה עוד כחולים, אז פשוט, אז הנה אחד ורוד. אוקיי, יש לי כף רגל מיני ורוד. אוקיי, יש לי כף ענקית ורוד. טוב, ואם משהו לא היה נחשב, אז יש לנו את זה. וגם אם משהו עוד לא היה נחשב, אז גם יש לנו את זה ואת זה. אז בואו נעבור לכחול אחד. הוא אמר אפילו פיקאצ'ו הוסיף, אבל בואו נעשה לו. כי כתוב לי, אבל זה לא מצליח לעלות, אני קורא לפי שהוא כתב. אז כף רגל אחת קטנה, ופיקאצ'ו, זה לא הפרח בועה של פיקאצ'ו. טוב, אז ניצחתי, תארגרו אותי בעוד. תודה רבה, ביי.